דן, יש לך צ'אנס אחד, אחי, דן. עלית לעלייה? כן. עלית לעלייה? לא טוב הוא בא לאט ככה. טוב, עלה, סיים, די. כן, אבל בסדר, למה לקחת צ'אנס לרדת הכל ברדו? וואי, איזה... תראה את השוגע. תראה את הכוכב. הנה, קבלו במחיר. על הכוכב! דן, צולם, דן. צולם דיר בלקה. תראה. יש מצב נכנס באבן בדרך, אחי. כאילו הם יגזו. זה להתגלגל למים ומספיק מקום. יאללה, נצחנו תנועה, עכשיו בום, עכשיו נכנס באבן.